רק התבונן, כאן הם כולם, אוסף נפלא, כל פריד ומושלם, ואז תאמר שרק לי יש הכל בעולם. כאן המטמון, זה אוצרי, לא האמנת שזה אפשרי, אבל אני אז אומר כן, זה מקור אושרי. משחקים ובובות מכל צבע, ודברים משונים עד מאוד. אתה רוצה דרבה לבוסט? יש בשפע. אך אני אבקש עוד ועוד. רוצה להיות עם בני האדם, רוצה לראות איך רוקדים משניים, איך מהלכים הם על, איך קוראים לזה? רגליים. עם סנפירים לא ארקוד לעולם, כדי להלך נחוצות רגליים ולשוטט סתם. מה המילה הזאת? רחוב, שם הם הולכים, שם הם רצים, שם השמש מתרוצצים, וגם אני, זה רצוני להיות איתם. מה לא אתן אם רק אזדמן מחוץ למים, אור לשלם ליום שלם על חול חמים. ביבשה כל הבנות בוודאי חופשיות כמו רוח, כבר נמאס לי, אין לי כוח, רוצה לעמוד. אלמד בספרים בחוכמת הסופרים, אשאל שאלות ושב כך ידע מה בוער כאן מקצה הנר. מה המילה? אש. רק אבקש להיות איתם, לצוב מעל גלי המים מחוץ לים. לעולמם של